יודע גם שזה הפתרון הקל להגיד, אם רוצים אז אני משאיר אותם ככה. אם אתה ראש מנהל חינוך, קריית אשדוד, מבין שהדבר הנכון זה לפזר אותם, כדי לאפשר להם להתערות יותר בקהילה, אז אולי נכון לעשות את זה גם בניגוד לרצונם. אז זה הקוריאה שלו, רציתי לספר, זה היה רק ההקדמה, הסיפור של הבחירה החופשית. אנחנו הודענו להורי יד שבתאי לפני 3 שנים שאנחנו מפזרים אותם, קמה מחאה מאוד מאוד פשוטה של ההורים, והיינו בדילמה, האם אנחנו, האדונים, אומרים להם לאן ללכת ללמוד, או שהם כהורים צעירים מבינים שיש להם רצונות משלהם, בוחרים לעצמם את מה שהם רוצים. האם אנחנו אומרים להם, תתרטרו כל בוקר בהסעות למרחקים, אני מגזים קצת, אבל זה העניין, לעומת זה שהוא יורד מהבית ונכנס לבית ספר הקרוב. ברוב הוו יש 2 בתי ספר, אחד ממלכתי, אחד ממלכתי דתי. האוכלוסייה של הקהילה האתיופית הייתה יכולה לבחור גם בבית ספר השני, היא בחרה באופן מסיבי בדתי, יכולה לבחור מה שהיא רוצה. Okay. זה משהו שיושב בתוך הקהילה, אני מקווה שימצא לזה, אבל להכריח אותם, אנחנו לא נעשה את זה אף פעם. הזכיר כאן, ואני אשמח אולי גם לעזרה שלך, הדור, בתחילת הדברים, את הסיפור של הפרישה של מורים ממערכת החינוך. גם עשיתם כתבה השבוע או שבוע שעבר, נכון, כתבה שנגעה לסיפור של הפרישה. אתה יכול ב2-3 משפטים לספר מה העיקר של הדברים, דור? בסדר, שומעים? אז עשינו כתבה גדולה, עמיתתי רבקה יניב שפה יחד איתי. קרב את המיקרופון לפר. כן, על הפורשים ממערכת החינוך. זה בעיקר פורשים שהם ותיקים בתחום, שהם עזבו אחרי הרבה מאוד שנים, אבל כמעט כולם, או כולם נדמה לי, פרשו לפני הזמן. זאת אומרת, הם יכלו להמשיך בהחלט עוד די הרבה שנים והחליטו לפרוש. שחיקה, התערבות מסיבית וקשה של הורים, אלימות, עומסים, הרבה מאוד טופסולוגיה שעובדי מערכת החינוך צריכים להתמודד היום. מציאות כמובן לא פשוטה, כמובן שכר יחסית נמוך, מעמד נמוך, סטטוס, ההכרה של מדינת ישראל כלפי עובדי ההוראה. ואחד הדברים באמת שגם הולך והופך לתופעה זה הנושא של פורשים צעירים. צעירות, צעירים, אולי בעיקר צעירות שמסיימים את הלימודים של הוראה, גננות או בבתי ספר, ואחרי 2-3-4 מבינים שמספיק, לוקחים את הדברים והולכים. צריך לומר אבל דור שזה לא רק באשדוד, זה כבר בכל הארץ, אתם מקדתם בעיר, אבל אתה מבין, אתה רואה את התופעה הזאת, עד כמה היא גדלה בשנה? אני חושב ש... אני אתחיל מהסוף. אני אמרתי בכמה פורומים, אני אומר זה גם כאן. אני סבור שאנחנו עומדים בשנים הקרובות לפני משבר, עתידים להיות במשבר מאוד חריף, שמחזור בכוח הוראה בכלל, כוח הוראה איכותי בפרט, והיום אנחנו כבר רואים את המשבר הגדול, שעוד יגבר, שמחזור במנהלים טובים. למה אני מתכוון? בעבר, לפני כמה שנים, לא 20 שנה, 5 ו-6 שנים, היינו מגיעים למכרזים של ניהול והיינו רואים 8 ו-10 מועמדים והיית צריך לבחור בין הטובים שבהם. היום אם מגיעים 3 אתה מאוד מאוד מרוצה מהעניין. זו בעיה חמורה, היא נמצאת בכל הארץ. ולרוב זה גם לא מסתיים במכרז עצמו. בוודאי, משום שבסופו של דבר, וזה החלק השני, בשנים הללו נכנס ההליך של אבני ראש המדינה, בחרה גורם שהוא חצי פרטי, שמכשיר את המנהלים להיות מנהלים, הפריטו את העניין הזה. התכתיבים שניתנו כדי לסנן את המועמדים יצר מצב שבו הם כמעט לא מקבלים אנשים תוך הקורס, חסרים להם אנשים בקורסים, או שבאזורים גיאוגרפיים מסוימים יש, באזורים גיאוגרפיים אחרים חסרים אנשים מועמדים. ובמילה, ברחבי הארץ אתה רואה 10% של מכרזים, שבסופו של דבר נבחרו אנשים במינוי ולא מתוך המועמדים, שאף אחד מהם לא התאים למכרז. הדבר הזה הוא מאוד מדאיג וראו שידאיג את קברניטי מערכת החינוך בארץ. למה אגב אתה חושב שזה קורה? איך הגענו למצב שטוב? יש כאן הרבה מאוד, אני אומר דעתי, יש כאן הרבה מאוד גורמים, זה לא גורם אחד ספציפי. אני חושב שאלף כל, התפקיד של להיות איש חינוך זה תפקיד מאוד שוחק ומאוד מאוד קשה. יותר שוחק מפעם? כן, הרבה יותר. אני חושב שכשדיברה פה יפה בן דוד קודם, היא אמרה כמה נקודות,
אני חושב שהיום הדרישה ממורים היא לא הגיונית, היא בלתי אפשרית. מבקשים מהם להיות הכל. כל גורם שרוצה היום, אני אתביא את זה כדוגמה, להכניס תוכנית מסוימת שהוא ימציא באיזושהי עמותה, ומביא את זה להחלטתו של מנכ״ל שר החינוך, והוא שולח מכתב ואומר, חבר'ה, 100 שנה הזאת כולם עושים זה וזה וזה וזה. כשהוא אומר את המשפט הזה, למה הוא מתכוון? שמאות אלפי מורים בארץ קמים בבוקר ועושים את מה שהוא אמר, וזה כרוך בתפסים ובכינוסים ובשינוי התהליך ובקפיצה מהשתלמות להשתלמות וזמן יקר שנותנים. שתיים, מטילים היום את 90% מהאחריות לחינוך הילדים על מערכת החינוך. כשאתה רואה בני נוער, מה אומרים? מערכת החינוך כושלת. לא אומרים מורים כושלים, לא אומרים משפחות כושלות, אומרים מערכת החינוך כושלת. מטילים את האחריות באופן מלא שם, מאריכים את יום הלימודים, מאריכים את הקיץ, אומרים למורים תישארו בהארכת יום הלימודים, תישארו בקיץ עוד שעות, והטופסולוגיה הבלתי נגמרת, והתוכניות שמשתנות חדשות לבקרים, ומעל כל זה, ואני מסכים מיפה, ואני עושה הכללה ברחבי הארץ כמובן, הורים מרשים לעצמם, למה אני מתכוון? לא יודע, יכול להיות שאתה עשית את זה גם, יכול להיות שאני עשיתי את זה, יכול להיות שהורים אחרים שיושבים פה עשו את זה. מרשים לעצמם 9 בערב, זו אדומה קטנה, למורה אומר, ערב טוב, שלום, הבן שלי מגיע, וכך, מה עם שיעורי הבית שלו? 9 בערב. זאת אומרת, זו נורמה שהיא, אם הוא לא יענה לו, הוא אמר לו, סליחה, 9 בערב, למחרת זה הופיע בוואטסאפ הקבוצתי של הכיתה, איך המורה ענה לו ואיך הוא לא, איך הוא עז בכלל לא לענות לו 9 בערב. בוואטסאפ זה אותו, ולא יאמר, פייסבוק וכך הלאה. אני חושב שזה משהו שמפיל את המערכת, אנשים לא יכולים להתמודד, מנהל ומורה לא יכולים לענות בפייסבוק לדמגוגיה של הורה אחד שאמר משהו באופן דמגוגי וכולם הגיבו לעניין הזה, הכפישו את שמו של המורה. והשיטתיות הזאת הולכת ושוחקת אנשים, ולכן אני חושב שרק דוגמאות, יש עוד הרבה סיבות שאפשר לפתור אותן, אבל בסיס העניין הוא יצירת כללים ברורים של מערכות יחסים, דיסטנס מסוים שצריך להתקיים, מקום שבו יש חיים פרטיים למורה, הדרישה המקצועית מהמורים והמנהלים צריכה להיות יותר הגיונית, ולתת להם את האפשרות לאורך זמן להוביל מהלך ולא לשנות אותו כל כמה שנים, כאילו אין מחר. הזכרת את יפה בן דוד, ואני חוזר לדברים שהיא אמרה, לסיפור של המצלמות בגנים, בגילי 0-3, אני מבין שאתם חושבים אחרת בעירייה, ונשמח לשמוע את ההתייחסות שלכם, מה אתם עושים עם כל גני הילדים הלא מורשים, ויש לא מעט כאלה בעיר. א', אני רוצה לומר שלדעתנו, גם בגילי 3-6, צריכים להיות מצלמות. אנחנו חולקים על הסתובבות המורים בעניין הזה, אנחנו לא מסכימים בכל דבר. אני חושב שאם הדברים כל כך טובים, כפי שנאמרו היום, אין מה להסתיר. אין עניין של צנעת הפרט לדעתי, בגן של 35 ילדים, עם שתי סייעות וגננת אחת וכל העולם פתוח, ובסופו של דבר, מערכת החינוך היא אקווריום שקוף, אין מה להסתיר. נכון, שלעיתים, כולנו כבני אדם, יכולים למעוד בלשוננו תחת זעם רגעי, וכולם עשו איזה סיפור שלהם. גם בבית, אנחנו כהורים, יכולים לכעוס מאוד על הילד, לפלוט משהו, אבל לא מצלמים אותנו בבית. וזה יכול לקרות כי כולנו בני אדם. לכן צריך להזכיר שמצלמות שנמצאות בגן, לא, חומר המצולם לא נמצא בסגל של כל רואה, גם לא של הנהלת המשרד, לא גם של, לא של הרשות. רק במקרים, זה החוק אגב, שבהם יש תאונה משטרתית, אך כזו אחרת, רק המשטרה... היה לכם מקרה כזה עכשיו. נכון, רשאית לפתוח את המצלמות. אתה יכול לספר? האמת שזה נושא ידיים בחקירה, ואני לא רוצה לדבר עליו כרגע. אבל לא, לא, לא על הממצאים שלו, אלא העובדה שלמעשה החקירה מתחילה מתלונה של הורים, ואיך באמת, כאן יש את השאלה, איך אתה עושה, איך מקבל החלטה, אם אתה הולך וצופה במצלמות, האם אתה מעביר אותם? לי אסור לצפות במצלמות. הגורם היחיד בארץ שיש לו הרשאה לצפות במצלמות, יש לו נזו המשטרה. אף אחד אחר לא יכול לצפות במצלמות, זה חשוב שהציבור ידע. ולכן אין פה פגיעה בצנעת הפרט, זה לא איזה טלוויזיה בשידור חי, שבה אנשים יכולים לצפות מה קורה בגן שלהם, זה לא זה. אז אני מסביר. אני מסביר, חוק של מעונות היום, שנכנס לתוקף, חומר הצילום נשמר, גם הגננת לא יכולה לראות אותו, לא יכולה למחוק אותו, אבל אם יש מקרה, הוא נשמר רק ל-30 יום, אם במקרה ויש תלונה, המשטרה אחרי חקירה ראשונית, מחליטה היא לפתוח את החומר ולצפות בו. ובמקרה הזה, אני אספר למי שלא מכיר את הפרטים, היה אירוע של הורים שהתלוננו כאן באשדוד, על כך שהסייעת, אם אני לא טועה, פגע באחד הילדים, הגישה תלונה,
ועוד לפני זה גם פנתה לעירייה, וקיבלתם החלטה שהיא די יוצאת דופן, לפחות ממה שאני מכיר בערים אחרות. קודם כל השעיתם את הסייעת, עצרתם את זה עד לבירור העניין. א', זה נועל שגרתי שבו ברגע שיש תלונה משטרתית, לא תלונה אלינו, משטרתית, זה נכנס למעמד של חקירה משטרתית, אנחנו משעים באופן אוטומטי, בזמן מוגבל. גם אם זה עושה לו עוול, למה? אנחנו משתדלים, הנועל שלנו קובע שאנחנו קוראים לסייעת, שומעים אותה, וככל, במתייעצים במשטרה, ככל, קודם כל כדי להרגיע אותה, כי בכל זאת סייעות וגננות ומורים, ועיתונאים, הם בני אדם. עיתונאים פחות. לא, הקלות הבלתי נסבלת שבה הורה זועם יכול לזרוק לתקשורת עכשיו תלונה על מישהו ולמשטרה, ואחר כך, לך תדע מה יצא ממנה, שמו של העובד נפגע, המשפחה שלו נפגע, צריך המון זהירות בעניין, המון זהירות. אנחנו קוראים לסייעת, מדברים איתם, מנסים להבין האם יש פה משהו שהוא הגיוני שקרה, יש סימנים לעניין שקרה. למשל, בשבוע שעבר הייתה תלונה של אימא בעניין הזה של סייעת בגן מחינוך מיוחד. בדקנו את העניין והחלטנו שהסייעת נשארת בגן ולא מושעת. מקרה יחיד שקרה עכשיו, אחרי כמה פעמים שישענו, כי זה היה מקרה יוצא דבר שהיה ברור מאליו שלא קרה שום דבר ויש פה משהו אחר לגמרי, ולכן לא ישנו. אנחנו מחויבים לנקוט בזהירות, להרגיע את הסייעת, להשעות אותה ברוגע. אם יתברר שהיה משהו בגו, היא מטופל באופן מאוד חמור. אם לא, אנחנו אפילו מתנצלים ומשלמים את הימים הללו. אוקיי. אתה יודע, אחד הדברים המדהימים, כשאתה מסתכל על הנתונים בעיר אשדוד, זה העובדה שרק 20% מהילדים משתתפים בתנועות נוער. וזה מספר מאוד מאוד נמוך. למה אתה חושב שזה קורה, ומה אפשר לעשות כדי לשנות את זה? אני יודע שאתם עמדתם איזשהו רף בשנה הנוכחית. א', אני רוצה לומר שנושא תנועות הנוער הוא נושא שלא הצלחנו בו. יש נושאים שאנחנו לא מצליחים בהם. אחד הנושאים שלא הצלחנו בו. חברים, כפיים, מודה פה את הרצון. לא מדובר בכישלון טוטאלי. אל תארוז, הגנתי לך. מדובר במספרים שאנחנו לא מרוצים מהם. היעד שלנו הוא 30%, אחד מתוך שלושה תלמידים יהיו בתנועת נוער, תנועת נוער קלאסית, מסורתית. אנחנו השנה הזו ניסינו בשנים קודמות, נשים שוב דרכים חדשות, הולכים להפוך את זה למשהו הרבה יותר מסיבי. כל נושא מהערכות שלנו לשנה הבאה עם המנהלים, ביום שלישי וביום רביעי, יהיה סביב הנושא הזה. אנחנו משתפים את כל הקהילה מסביב בתחום הזה. אנחנו הולכים להציב יעד בפני המנהלים, שוב מנהלים, שים לב, אנחנו מטילים שוב את המשימה למנהלים, לצערי, אבל אין לנו כלי אחר. ומול ההורים, ההורים יהיו שותפים למהלך הזה. אני מקווה שהצעדים בימי שלישי יהיו ימים קצרים. אנחנו ביקשנו מכל המנהלים לא לקבוע בימי שלישי ימים מעבר לשעה אחת, כך שיוכלו ללכת הביתה לנוח וללכת לתנועות הנוער. אנחנו מקווים שהפעם מצבור הצעדים הדרמטי ייצור שינוי לכיוון ה-30%. וזה אנחנו, שאנחנו עושים עוד הרבה מאוד צעדים, אני לא אעלה אתכם על בניית הרבה מאוד מבנים. אגב, אנחנו בונים השנה 5 מבנים חדשים לתנועות נוער, שנה הבאה עוד 5. אני מקווה שמכלול הצעדים הללו יביא מזור לתסכול שלנו מהעניין הזה. אני ממש מקווה. כי יש לזה חשיבות עצומה, מה זה עושה לנוער אחרי זה. אני חושב שתנועות נוער זה יותר חשוב מלהיות במערכת חינוך הפורמלית. הרבה יותר חשוב. אני חושב שאלה שרואים את הבוגרים ובודקים את זה בארץ, אלה שהולכים לטייס, לרפואה, למקומות מאוד גבוהים, רובם ככולם היו בתנועות נוער. אני חושב ששם מקבלים משהו שהוא לא פורמלי בתחום הערכי, אהבת הארץ, שיח בוגר, פיתוח עצמך לכדי הדרכה בהמשך. בקיצור, אנחנו הזקנים, לא הצעירים, יודעים כמה זה חשוב משום שכולנו היינו שם, וזה נותן המון המון כוח, ולדעתי אישית זה יותר חשוב מאשר בצל. אוקיי, אנחנו, לפני שנסיים, אני רוצה שתי שאלות מהקהל, בבקשה. רגע, אני רוצה קודם כל שאלות, תכף להעיר. יש מי שרוצה לשאול שאלה? שאלה. אוקיי, בבקשה. למה סניף בני עקיבא באזור יודנת, שזה אזור מאוד מפותח, כבר 30 שנה, מאז שהילדים שלי היו ילדים קטנים מכיתה א', שאני הודעתי לתנועת נוער, שבני עקיבא אין שם סניף, לא תנאים ללא תנאים, ההורים כל הזמן תורמים ומתערבים, והעירייה לא, העיקר
מה אתה עושה? אין מעורבות של העירייה. מזמינים אותם לתקסים, הם לא מגיעים. שום דבר, אבל באמת. בואי נשמע תשובה. אם אתה באמת מעוניין בזה שזה יצליח, וזה יהיה הדבל של אשדוד, אז תעשה משהו בשביל זה, תראה נוכחות. אריה? אני רוצה רק לענות לך, גברתי. בוא נשמע את התשובה. 30 שנה או 35 שנה, הנה, אז בוא נשמע את התשובה, בוא ניתן לו להגיב. בוא ניתן לו להגיב, בבקשה. אני רק אנסה לענות לך, לתקן כמה... חברים, חברים, רגע, שאלתם שאלה, אנחנו לא מנהלים ויכוח. שאלתם שאלה, בוא ניתן לו להגיב, בבקשה. ולי להתפרץ. בתוך מקיפיות, קיים סניף שהוא במבנה באמת מיושן, שכל פעם משופץ מחדש. אז עובדתית, יש סניף של בני עקיבא ברובע י"א, הוא נמצא בתוך בית ספר מקיפיות. אנחנו מסכימים? לא, זה סניף. אמרתי, אז רגע, העובדה היא שיש סניף, רגע. חברים. רגע, מכיוון שמדובר במבנה מיושן וישן שחדשות... חברים, אם לא, זה לא יעבוד, בוא נשמע. חדשות לבקרים, אנחנו צריכים לשפץ אותו. אנחנו השנה מתחילים מבנייה של סניף חדש בשטח של האפש, גם של מקיף יוד, חלק הריק שמאחורה. למעשה גם סיימנו את התכנון, המכרז יצא לדרך, ואנחנו נקים שם סניף חדש, לדעתי תוך חצי שנה יש שם סניף חדש, חדיש ומחודש, סוף סוף, אחרי 30 שנה, נקים את הסניף הזה, ואני מקווה שהוא ייתן פתרון לעניין של המבנה, לעניין של המבנה. שנית. חברה אלימים... כי אנחנו חייבים לסיים. משפט. לא, תענה שנית ו... אני אומר על זה בחצי משפט. חברה אלימית מנהלת נושא מטעמנו, את הנושא של תנועות הנוער, זה של החברה אלימית למתנסים, הם אלה שמנהלים, אלה שמייצרים את ה... הליך של ההשקעות הכספיות מטעמנו, הכסף הוא לא שלהם, הכסף של העירייה. ולכן, אני אשמח לכל רעיון שלכם אגב, מוזמנת, המייל שלי פתוח, הטלפון שלי פתוח, וגם של אורן, וגם של כל מי שצריך, רעיונות טובים כדי שנוכל יחד איתכם לשפר את המצב שבו אנחנו נתונים, ולצודקת, אנחנו צריכים לנות סניף חדש, ואנחנו נבנה אותו בחצי שנה הקרובה. אריה מיימון, תודה רבה. אנחנו... מסיימים את השיחה הזאת, אבל עוד לא סיימנו לגמרי. עכשיו...